We sell our skin very cheap today because it's we start well, we make infantile mistakes, and in this level of the competition where we are compete today, you paid very, very expensive price. Still 1.5 hours or more time front of us. Unfortunately, we try to score second goal. They have some situation where they can score third goal. Unfortunately, they don't score, and we are still alive in this this competition. We must to believe in our possibility, be confident, and try change our situation. לא רצינו לספוג את השערים שספגנו בהתחלה, רציתי שזה יראה יותר טוב, אבל זה המשחק שהתפתח. נכנסתי במחצית השנייה, השתדלתי לעזור, גם ברק הכניס איזשהו ממד, גם גילי. שמח שלפחות הצלחנו לכבוש שער כדי להשאיר את המחצית השנייה של השלב הזה בחיים. נצטרך לראות קצת יותר טוב כדי לעבור את השלב הבא. זה יהיה משחק שונה לגמרי, וכולם יודעים את זה. ניקח את הדברים הפחות טובים ממה שהיה היום, נצטרך להיערך בהתאם, ללמוד. ולהגיע מוכנים לשבוע הבא, כמו שאמרתי, זה משחק שונה לגמרי. נראה לי כל אחד בסיטואציה שלי היה שמח שהוא הפקיע, אבל לא שמח שלא הפקיע עוד אחד אפילו. היה לי איזה מצב להפקיע ולא הצלחתי. אבל אין מה לעשות. התוצאה היא לא תוצאה טובה, אבל אנחנו מאמינים שאנחנו כן יכולים לעשות את זה, כי ראינו שברוב שלבי המשחק היינו יותר טובים. במשחק בית אנחנו צריכים לבוא ולנצח אם אנחנו רוצים להגיע באיזשהו יתרון. אנחנו לא מגיעים ביתרון למשחק חוץ, זה הופך את זה ליותר קשה, אבל לפעמים שזה יותר קשה, בסוף זה יותר מתוק.